האחרונים מזמנים לנו מסה קריטית של חשיפות שמגלות שמערכות המשטרה, המשפט, הממשלה, הן מערכות שרוממות הצדק בגרונם, אבל חרב הפוליטיקה בידן. הן מערכות רכובות שדורסות אזרחים מקטון ועד גדול, מבלי לחפש את הצדק, אלא לחפש את הכוח שניתן להם, כוח שמשרת את עצמם בלבד. נעבור מערכת מערכת. שחיתות ראשונה, הממשלה. השרים החליטו היום על ועדת חקירה בעניין הצוללות. האם הרצון לצדק מנחה אותם, או היבריס פוליטי ויצר נקמה? התרשמו בעצמכם. גנץ, למשל, חשב פעם שאין צורך לחקור את עניין הצוללות. יש יועץ משפטי לממשלה שאנחנו תומכים בכל החלטה שלו. הוא לא מצא לנכון לפתוח את העניין הזה לחקירה. הוא חזר ובדק ולא מצא לנכון לפתוח את העניין הזה לחקירה. גם בנט חשב שאין צורך לחקור. הנה. כחבר קבינט שתמך בעסקת הצוללות, כי למיטב ידיעתי והבנתי, כל המניעים באישור העסקה, גיבושה וקידומה על ידי ראש הממשלה והקבינט היו מניעים ביטחוניים בלבד. היום תובא להצבעת הממשלה ההחלטה להקים ועדת חקירה לפרשת הצוללות. אז מה קרה? וזה גם לא רק גנץ ובנט. גם אלקין למשל חשב שכל העניין זה ספין פוליטי של גנץ, וליברמן אמר שעסקת הצוללות הייתה תקינה, ופתאום הם חושבים שזה נורא והיום עד כדי הקמת ועדת חקירה. אז פלא שהאמון בהם קורס? הלאה. שחיתות שנייה, הפרקליטות. מערכת משפטית ענקית שחוקרת במשך שנים ובהשקעה של מיליונים בתיקים שהם תקדימיים ונתפרו במיוחד עבור נתניהו, ובסוף הם מוכנים לוותר על הצדק שלהם, ובתנאי שנתניהו לא יוכל להתמודד ולהמשיך חלילה לשלוט. מנדלבליט אמר בעצמו שהוא חושב שנתניהו ראש ממשלה גרוע למדינת ישראל, ולכן הוא הרגיש שעליו להילחם בו. אז האם הם חיפשו את הצדק? או השתמשו שוב בכוח המשפטי שהיה בידם למטרות אחרות? ופלא שהאמון בהם קורס? והשיא שקיבלנו, המערכת השלישית, הוא החשיפה המטלטלת והחשובה של תומר גנון מכלכליסט אודות השחיתות בצמרת המשטרה, והעובדה שהמשטרה עקבה אחרי אזרחים שלא עשו כלום במטרה לעשות פישינג, ציד מודיעיני מקדים במטרה להכשיל אנשים שאין נגדם חשדות. זוהי השחיתות הגדולה ביותר שיכולה להיות למשטרה כלפי אזרחים. זו אלימות ודורסנות ומחיקה של כל זכויות הפרט. ומי יעז לצאת נגדם כשהם מרשים לעצמם להשתמש באמצעים כגביים שכאלה? וזו השורה התחתונה. כאשר מערכות מקרינות שחיתות ושחרון כוח בצמרת, אין סיבה לאזרח הפשוט לתת בהן אמון. הוא לא ילך להתלונן במשטרה כי הוא לא יאמין בה, הוא לא יבחר בקלפי כי הוא לא יאמין לנבחרים. אתם יודעים מה יהיה השיא, חלילה, ואנחנו כפסע משם, וכבר ראינו מקרים קשים, שגם השוטר הקטן יהיה מושחת ואלים. אם הקצין שלו מושחת, כי הקצין שלו מושחת, למה שהשוטר הקטן לא ייקח בקשיש קטן, איזה שוחד במקום דוח תנועה מהאזרח הקטן? הרי כולם מושחתים, למה שהוא יצא פרייר? ואז נדע סופית שאנחנו במדינת עולם שלישי. למה? כי במקום המשפט, שמה הרשע. במקום הצדק, שמה הרשע. כמו שאמר קהלת. ואז, כשאין מוראה של מלכות, איש את רעהו, חיים בלעו.